הרגשתי חסר אונים שאני נמצא בידי המשטרה בעצם, ובעצם אני מקבל מכות ואין לי מי שיהיה איתי ולצידי, והרגשתי כמו שעשו לו לינץ'. אני, שם בדוי, היה בדרך מנמל התעופה כששמע ששוטרים קורזים לו לעצור בצד. מהרגע שעצרו אותי, ביקשו ממני את תעודת זהות, ואז אמרתי לו, רגע, תגיד למה אתה צועק, מה קרה? אך מה שהיה אמור להסתיים לכל היותר בדוח, הידרדר למה שניתן לראות בסרטון הזה שצילם עובר אורח. השוטר שהיה בניידת התחיל להרביץ לי מכות בראש, בוקסים, ממש בלי לרחם. והשוטר, אני אומר לו, מה עשיתי? פשוט הוא היה כאוס ועצבני, והרגשתי שהוא רוצה פשוט להרביץ. זה לא היה שוטר ואזרח, זה היה כאילו אני אויב שלו. במשטרה אומרים כי התיעוד חלקי, ומה שקדם לכך, הוא שהנהג עוקב לאחר שביצע עבירת תנועה, סירב להזדהות לצורך רישום פרטיו ולהתלוות לשוטרים, ובשלב מסוים החל בבריחה מהשוטר, שאף נחבל במהלך הריצה ונדרש לטיפול. לאחר שהנהג נעצר, המשיך להתנגד אקטיבית לאיזוק, מה שהצריך הפעלת כוח סביר. השלב הזה נקלט במצלמות הגוף של השוטרים. אתה קודם כל תזדהה מה שאומרים. תן לי עכשיו תעודה, אתה כרגע מורכב. לא תבוא, אתה תהיה עצור. תן, אני עצור. תן לי עדיין שלך מהר. בוא לפה. תודה לך לעצור. אלא שם היא מלכתחילה לא ממש החיש את התיאור הזה, אלא סיפק הסבר אחר להתנהלותו. ראיתי שהוא קצת פועל בכוח. הלכתי אחורה והתחלתי לרוץ קצת בגלל שמאוד פחדתי ממנו. הוא התחיל לרוץ אחריי ורצרתי באיזשהו שלב רחוק ממנו. כך או כך, ספק אם הדברים מסבירים את אותן דחיפות וסתירות שנראות כאן כשאני כבר בידי השוטרים. בנוסף, לחלק הזה לא התקבל תיעוד ממצלמות הגוף, אלא רק מהסרטון שצילם עובר האורח. לא מתקבל לדעת שאזרח ייעצר על ידי המשטרה סתם, בלי שום סיבה, ואז שלושה שוטרים יתנפלו עליו ויקו אותו נמרצות. והדבר הכי חמור זה שהשוטרים אחר כך ישקרו ויגידו שלא היה שום דבר, ואלמלא עובר אורח, אזרח טוב שצילם ותיעד את הדברים, לא היינו יודעים מה באמת קרה שם. מאוד שמחתי שמישהו הסריט וראה את זה, וראיתי את זה, זה היה לי חושך בעיניים איך לראות את זה מהצד. כאילו הרבה פעמים זה עולה לי כאילו הסרטון הזה, ואני כאבי ראש עדיין, ובחילות מדי פעם, אתמול הייתי במיון. מאוד מאוד קשה הסיטואציה, כל הזמן צף עלי. לא יודע איך לצאת מהסיפור הזה. עמי עצמו נלקח משם לתחנת המשטרה. לדבריו, אשתו הדואגת, לשניים ילד הנדרש לטיפול רפואי צמוד, מתקשרת שוב ושוב ולא משיגה אותו. הוא נחקר וגם הגיש תלונה על המחלקה לחקירות שוטרים.